שבת מאוד מיוחדת. למה? למה? וחוץ מזה שהשבת זה השבת האחרונה של השנה. זה גם שבת מברכים, וזה גם ובמוצאי שבת אומרים את הסליחות. ומה זה הסליחות האלו? מה? אז יש סיפור על רבי סיפור על אחד החסידים של האדמו"ר הזקן. קראו לו שמואל מונקל. הוא אמנם היה חסיד, אבל הוא גם היה ניסן ומצחיק את כולם. עד פעם אחת הוא הגיע להתארח של זוג מבוגרים, ובאמצע הלילה הם הגיעו ודפקו לו כדי להגיד את הסליחות. אז הוא אמר, אני עייף, ואתם דפקו עד הפעם. ואז הוא התעורר והם אמרו לו, קום, אנחנו אומרים היום את הסליחות. אז שאל אותם, ומה זה נקרא להגיד את זה? אתם אמרו, כדי שהפרת את הנחלה ושיהיה לנו כסף. אז הוא אמר, אתם הוא אמר, ככה הזקנים מדברים, ו, ו,
vento sbelem. Ma al piacere tutto, ma non è calato questa flotta. Verso una cosa che non è a mano va tutto beccare la mano a mano se mi cale a tua persona e se io mi ricordo mi tecnico e con la codicin con a din bekhaje du tikanu khode din soy be te khode khen be ka fut khode kin a dream metaklin khode te vet ve nigmoret va tutto tutti
הרבה תקווה גדולה עוד היום עכשיו נזכה כולנו ביחד להתוועד עם הרבי. אמרנו הרי שאם הרבי מגיע לכאן, אז אנחנו לא נסתובך, נכון? אז נגמור את ההתוועדות בית שקופה גדולה, שהרבי כבר יתגלה, ובין שתהיה כבר הגאולה. ובין שכל ובין שבית המקדש ירד, מחובר ל-770, ושכולם ביחד נזכה תכף ומאדמם להתוועד עם הרבי בעיר הקודש ובהר הקודש ובבית המקדש השלישי ותכף ומאדמם. תגיד אמן. אמן. לחיים, לחיים ולברוכים.